מחלות לב וכלי דם מהווים את גורם התמותה המוביל בעולם. כולסטרול גבוה אחראי ליותר ממחצית ממחלות הלב. לקראת יום הלב הבינלאומי אנחנו מארחים כאן באולפן את פרופסור רונן רובינשטיין, מזכ"ל האיגוד הקרדיולוגי בישראל, ואת פרופסור ירון ארבל, קרדיולוג בכיר באיכילוב. תודה שהגעתם. כולסטרול, אנחנו מדברים על כולסטרול ואירועי לב, אנחנו מבינים שלכולסטרול תפקיד חשוב בהיווצרות אירועי לב. איך זה הולך? מה הקשר בעצם של כולסטרול ללב? אז זה עשרות שנים ידועים גורמי הסיכון למחלת לב איסכמית ולהתקפי לב, וגורמי הסיכון האלה הועברו במשך עשרות השנים, ולכן הטיפולים מכוונים אליהם. בין גורמי הסיכון הידועים למחלות לב ולהתקפי לב, זה כמובן סיפור משפחתי, יתר לחץ דם, גיל, והגיל הממוצע בישראל להתקפי לב, אצל גברים 64, ואצל נשים 74 בממוצע, יותר כמובן בגברים אשר בנשים, סוכרת שזה גורם משמעותי, ואחד מגורמי הסיכון המשמעותיים זה יתר שומנים אדם, היפרליפידמיה, בעיקר הכולסטרול הרע, ה-LDL כולסטרול, וככל שרמות ה-LDL כולסטרול גבוהות יותר, יש סיכוי גבוה יותר לפתח התקפי לב. ממש בקצרה, הכולסטרול הרע, יחד עם חומרים אחרים דלקתיים, יוצרים דלקת בדופן כלי הדם, למשל בדופן של כלי הדם של הלב, העורק הכלילי, העורק הקורונרי, שמחתר את הלב ומזין אותו, ועם כזה רובד תרשתי מתבקע, עליו יכול להיווצר קריש דם שיחסום את העורק, ואז או דום לב, הפרעת קצב מסוכנת, או התקף לב ששריר לב נפגע. כן, ואיך זה קורה? כולסטרול גבוה זה רק עניין של תורשה, או גם אורח חיים, או שניהם בעצם? אז בגדול זה שניהם, אבל זה חשוב להבין שלהבדיל מדברים אחרים, כמו למשל עישון, שזה לגמרי אנחנו, כולסטרול זה הרוב גנטי, וחלק מזה זה גם אורך החיים שלנו. מחקרים מדברים ש-70 עד 85% מערך הכולסטרול שלנו נקבע ברמה הגנטית, כלומר קיבלנו מה שקיבלנו מההורים, והשאר בעצם נקבע מה שאנחנו אוכלים ועושים ביום יום. ולכן יש כאן מרכיב שהוא בלתי הפיך, כלומר אנשים שנולדים עם כולסטרול גבוה, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים במשפחות, ואז אם יש לך כולסטרול גבוה, גם אם תחיה מאוד מאוד בריא, לצערנו הכולסטרול יישאר גבוה. וכדי להוריד את הכולסטרול, מספיק לשנות את אורח החיים, או שצריך ללכת על הטיפול התרופתי? שאלה נהדרת. אז בעצם זה מאוד תלוי מי אתה. אתה תיקח אדם בן 20 שיש לו כולסטרול קצת גבוה, אתה תגיד לו תחיה יותר בריא. אם אין לו כולסטרול בצורה חריגה במאות, רוב הסיכויים שזה מספיק. מצד שני, תיקח מישהו שיש לו כבר מחלת לב, שיש לו סוכרת, שיש לו היסטוריה משפחתית כבדה, שם אנחנו הרבה יותר אגרסיביים, שם אנחנו בעצם ממליצים כן להתחיל תרופות, בנוסף לשינוי אורח חיים, זה אף פעם לא במקום, אבל זה בדרך כלל לא מספיק רק השינוי אורח חיים. כן, בוא נדבר באמת על לקחת תרופות או לא לקחת תרופות. אתם יודעים, פעם בכמה שנים צף ועולה איזשהו, לא יודע, לקרוא לזה מיתוס או עובדות פייק ניוז, מה שנקרא, בתחום הרפואי, ולאחרונה, בשנים האחרונות, אנחנו שומעים ש... וזה מגובה בכמה מחקרים פה ושם, שכולסטרול גבוה זה לא מה שחשבו, זה לא כל כך מזיק. מה הרופאים אומרים? כן, אני חושב שזה באמת נקודה שהיא מאוד משמעותית לבריאות הציבור, ואני חושב שחשוב שאתה מעלה אותה, מכיוון שהמסעות האלה, לכאורה שמסעות קונספירציה נגד תרופות, בייחוד קבוצות מסוג הסטטינים, גרמו לכך שבמדינות מסוימות, כולל באירופה, ויש לנו היום על זה עובדות מוצקות, זה המחקרים החשובים, שירידה בשימוש בתרופות האלה גרמה, כתוצאה ממסעות תקשורתיים כנגד התרופות האלה, גרמה לעלייה חדה בהערות התקפי הלב ובמוות ממחלות לב באותה מדינה. יש כמה מדינות שהן דוגמאות כאלה, באיטליה, בנורווגיה, ומאוד מעניין שב-15 שנה האחרונות, בערך ב-20 שנה האחרונות, התמותה ממחלות לב בישראל ירדה סביב 70%. שזה חופף דרך אגב, ואפילו יותר מה שקורה בעולם המערבי. בעולם המערבי זה ירד סביב 50%. היום ישראל ממוקמת במקום מעולה מבחינת השכיחות וההימצאות של מחלות לב. התמותה ממחלות לב סך הכל, גם כאלה שקשורות לכולסטרול ולעורקים, ולא רק, ממחלת לב בישראל היא היום השנייה הכי נמוכה בעולם אחרי היפנים. 82 מקרים ל-100,000 תושבים לשנה, 70 ל-100,000 בנשים, 105 ל-100,000 בגברים. אז גברים מקום ראשון בעולם, הכי נמוך זה בגברים. נשים מקום רביעי.
ידיעות הקונספירטיביות? חלק גדול זה כתוצאה משימוש. חלק מזה, חלק גדול, זה הטיפול המונע שפרופסור רבל ואני, כולנו עסוקים בזה בחיי היום-יום, לא רק לטפל שזה קורה, אלא לפני שזה קורה. אז הידיעות הקונספירטיביות לא הגיעו לישראל, או לא מושפעות על ישראל. שהסטטינים עדיין הם חשובים גם למניעה ראשונית, לפני שקרה התקף לב, ותכף נדבר מתי, וגם למניעה שניות, גם מי שקרה לו התקף לב. מתוך 20-25 אלף התקפי לב שקורים מדי שנה בישראל, חצי זה פעם ראשונה, וחצי זה אנשים שכבר חוו התקף לב, אז יש משמעות גם למניעה שניונית. בואו נדבר באמת על מניעה, מי צריך להיבדק כל כמה זמן, איך זה הולך. אנחנו תמיד ממליצים שהבדיקות הראשונות תמיד יתבצעו דרך רופא המשפחה, ובעת הצורך הם מופנים באמת לקרדיולוגים. אתה יכול להסתכל גם על הריסקור האמריקאי וגם האירופאי, אני ממש יכול לחשב את הסיכוי שלך להתקף לב או למוות בעשר שנים הקרובות, לפי הגורמי סיכון שלך, מה הגיל שלך, מה המין שלך, יש לך לחץ דם, אין לך לחץ דם, אתה מעשן וכדומה, רמות כולסטרול. אז ככל שהרמה שלך יותר גבוהה, אנחנו דורשים פיקוח יותר צמוד. בגדול, אנחנו ממליצים לכלל האוכלוסייה להתבדק פעם בחמש שנים, לבדוק את רמת הכולסטרול שלך. פעם בחמש שנים מאיזה גיל? מגיל מבוגר, מגיל 18. עכשיו, אנחנו יודעים שיש כל מיני קבוצות של תרופות לטיפול בנושא הזה. איך זה הולך? מי מקבל מה? איזה קבוצות קיימות? ככלל אצבע, הדבר הראשון שבאמת מתחילים איתו תמיד, זה שינוי באורחות החיים. אני רק אציין שתרופות הן דבר חשוב, הן מרכיב עיקרי בטיפול, אבל לא רע. אנחנו כן יודעים שהמנגנון העיקרי שבו אתה מצליח להגן על אנשים לפני ואחרי שקורה התקף לב, זה להוריד את הכולסטרול הרע, את ה-LDL כולסטרול. והקבוצות העיקריות שאיתם אנחנו מדברים עליהן, באמת הקבוצה העיקרית זה הסטטינים, זה אותן תרופות שמעכבות איזשהו אנזים בכבד, שמשפיע על המטאבוליזם של ה-LDL כולסטרול, של הכולסטרול הרע, וכתוצאה מזה מוריד את זה, וככל שזה נמוך יותר, עד גבול מסוים, ככל שזה נמוך יותר, כנראה שזה טוב יותר ומגן יותר, זה מוריד בערך ב-30-40% את הסיכוי לחטוף פעם ראשונה התקף לב, ואם כבר היה לך התקף לב, אז לפחות ב-20-30% זה מקטין את הסיכוי שיהיה לך עוד הפעם התקף לב. אבל יחד עם זה יש תרופות נוספות, יש כאלה שגורמות לירידה בספיגת ה... שומנים במעיים, דרך מערכת העיכול. איך נעשית באמת הבחירה לאיזה תרופה מתאימה לאיזה מטופל? אז בסופו של דבר אנחנו מתחילים תמיד עם אם אנחנו הולכים לתרופות, אנחנו תמיד מתחילים עם הסטטינים, כי אלה בעצם התרופות הכי חזקות, עם הכי הרבה מידע. יש תרופה נוספת שמונעת את ספיגת הכולסטרול, היתרון שלה זה שיש לה מעט מאוד תרופות לוואי, אבל היא חלשה, אז בדרך כלל אנחנו תמיד קוראים לזה add-on, נותנים אותה בנוסף לסטטינים. ולפני כ3 שנים יצאו דור חדש של תרופות שהם בעצם מעכבים חלבון שנקרא PCSK9, לא מצאו שם יותר טוב, אבל זה השם שלו, PCSK9. זה הקבוצה החדשה. זה התרופה, הקבוצה החדשה. היתרון שלהם זה שהם מורידים את הכולסטרול בעוד 60%, למשל הסטטינים יכולים להוריד ב-50%, פה אתה מקבל עוד added value של עוד 60%. כן. רבותיי, תודה רבה על שלל שפע האינפורמציה, ואני מקווה שהמסר יעבור לציבור. עד כאן, תודה רבה לכם. תודה.